שלום כולם, קניה פייר, אני כאן עם המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-25-26 עד ה-3 לחודש, בוא נגיד. השבוע חסר סרטון, המחשב שלי שווק, אבל תוקן וחזר. עכשיו אפשר לערוך סרטים שוב, אז אני כאן איתכם. תודה לכל מי שדאגה ודאג, הכל בסדר. אז בואו נדבר על יום שני, ה-26 לחודש. יום שבסך הכל לאורך היום הופך להיות יותר ויותר טוב, יותר ויותר קל. אנחנו יוצאים מאנרגיה מאוד לא קלה שמשפיעה עלינו בימים האחרונים, ובתקווה אל ירח מלא, מאוד מאוד עוצמתי, מאוד מאוד טרנספורמטיבי, שישנה את החיים שלנו לטובה, שיאפשר לנו להשאיר את העבר מאחור. אז יש איזושהי התגברות אנרגטית ב-26 לחודש שמגיעה לשיאה ב-27 לחודש עם הירח המלא במזל הקרב, במרובל שבתאי, בצמידות לאורנוס, במולות לאורנוס וונוס ומרקורי. ירח שמאתגר אותנו לשנות לעומק ולשורש של הדברים, שגורם לנו להבין שאנחנו, זה קצת כמו סיר לחץ. הוא יכול להביא אותנו אל הסף של משבר. הדרמה בחיים שלנו יכולה להתגבר. התגובות שלנו יכולות להפוך להיות קיצוניות יותר. אנחנו כולנו יכולים לראות את הגלים בגבהים גבוהים ממה שהם באמת. כלומר, יש איזשהו צורך לקחת דברים בפרופורציה, עם ירח מלא כזה, עם כל כך הרבה אנרגיה בשמיים, והסכנה פה היא כמובן של שפיטת יתר, של ראש כבד וחמור מדי, בלי לראות בעצם את הדברים היפים והקלים והכיפים והנחמדים שנמצאים בכל הסיפור. כפי שאמרתי, לחץ אדיר להשתנות וללכת קדימה, לשדרג את החיים שלנו, גם במובנים כלכליים, גם במובנים חברתיים. יש הרגשה שהעולם השתנה ואף אחד לא מדבר על זה, שכולם רוצים לחזור לחוקים הישנים, אבל החוקים הישנים כבר לא עובדים. והשחיקה מתחילה לתת את אותותיה בצורות יותר עמוקות ונרחבות בחברה האנושית. כמובן שכל הדברים האלה מעוררים מחאות חברתיות, מעוררים תסיסה חברתית, מעוררים אגרסיות בקרב קבוצות שונות, כנגד קבוצות שונות, כפי שאנחנו רואים בארץ לאחרונה, ולא רק בארץ, בכל העולם. ה-28 לחודש הוא יום שמתחיל מצוין, צריך להיזהר בערב, לא להגזים עם דברים, לשים דברים עוד פעם בפרופורציה נכונה ובריאה, לא להתענג יתר על המידה בגלל שקשה לנו או משהו כזה. יום חמישי, 29 לחודש, הוא בסך הכל יום טוב, בסך הכל יום יציב. ויום שישי, 30 לחודש, מרקורי במשושל נפטון, השמש על אורנוס, זמן מצד אחד עם המון המון דמיון והשראה שמגיע אלינו, ואנחנו נרגיש אותו כבר מהירח המלא. יש שם גם ספטיילים, כמו שריק לוין אמר, לירח הזה, שיוצרים שם לא מעט מהאנרגיה הזאת כבר קודם. זמן מצוין להשראה, לכתיבה, לדמיון, ליציאה לטבע בקבוצה, ולהכנסה של החדש אל תוך החיים שלנו, לגמישות אדירה שמבינה שכרגע אנחנו צריכות להיות קני הסוף, לא האלון, שהסתגלות היא שם המשחק, שחשיבה מהירה שלא תופסת את החוקים הישנים אלא מנסה לתפוס את החוקים החדשים היא המפתח, שאנחנו לא יודעות את הדרך, שהדרך נגלית לפנינו עם הצעדים החדשים, להתרגש בדרך. זה חשוב רק לשים לב, להיות סבלניים כלפי אנשים מסביבנו. יום שבת, כיף של יום, יום שיכול להיות באמת נהדר לבילויים. ויום ראשון, יום שהוא טוב לכסף, יום להשראה, יום מצוין לחתימה על חוזים, חוזים חשובים, על שותפויות. והוא יום מאוד אמנותי ויצירתי,
בכלל כל התקופה הזאת שאנחנו נכנסים אליה שבוע הבא, של הימים שבוע הבא, אלה ימים שיכולים להיות מאוד רומנטיים, מאוד טובים למערכות יחסים. מה שכן, מבחינה תקשורתית, צריך לשים לב שלא יהיה לנו שלשול ורבלי, שלא נוציא מילים החוצה מבלי שחשבנו קודם איך הם יתקבלו, שלא נהיה ישירים מדי בשיחותינו, ולא חסרי טקט, כי זה עלול לעלות לנו כבר מחיר יותר כבד, במיוחד ביום שני יש מרקורי במרובה ליופיטר, שמביא את ההשפעה הזאת לשיאה. אני קוראת לכם לבוא לקורס חדש מתחילות שמתחיל גם בזום, גם פנים אל פנים. אני קוראת לכם לבוא לקורס מתקדמות חדש שמתחיל גם בזום, גם פנים אל פנים. הכל ב-30% הנחה, שיעורים פרטיים איתי וכמובן קריאות אישיות. צרו איתי קשר, כאן ניה פיילר, להתראות.